את מהדורת הגרשות. שהמעשה הוא הדגל וגם המבחן, נוצר דבר אמיתי, דבר קיימא. יונקים משורשים ולא מכותרות. הקימות הם קיבוצים ומושבים וכפרי נוער לתפארת. וחינכתם דור אחר דור של צעירים חדורי רוח, יהודית, ציונית, ליברלית, חלוצית ומגשימה. מעשיה הגדולים של תנועת הנוער הציונית הם מגדלי אור, חירם סוכים Thank you.
המעשה הוא הדגל, וגם המבחן. נוצר דבר אמיתי, בר קיימא. הגדולים של תנועת הנוער הציונית הם מגדלי אור שאינם זקוקים לזרקורים. הקירות הם קיבוצים ומושבים, כפרי נוער ותפארת. זהו הדגל, וגם המבחן. נוצר דבר אמיתי ובר קיימא.